רוצים להיות הראשונים לפחות פעם אחת בחיים שלכם? הקפידו לראות את כל הסרטון הזה, כפי שאנחנו מתחייבים שזה יהיה שווה את הזמן שלכם. כששואלים אנשים מה זה אושר, אנשים אומרים אני רוצה לשבת על הספה, לשתות מויטו, להסתכל על כדורגל. עכשיו, אם מסתכלים על המרתון, אין שם שנייה של אושר. כל הסיפור הוא סבל. האושר בא מהתובנה שהצלחנו לעשות משהו מאוד קשה. והשאלה היא האם נצליח בכלל שאיזושהי בינה מלאכותית תכלול גם את הדברים האלה. על בינה מלאכותית מדברים כבר הרבה שנים, אבל נדמה שרק בזמן האחרון הגענו לשלב שבו היא בשלה למהפכה שאליה כיוונו. מהפכה שכבר מתחילה להשפיע על כל תחומי חיינו, על הדרך שבה אנחנו מקבלים החלטות, על התקשורת הבין-אישית שלנו, על תחומי העיסוק, וחשוב מכל, על הבריאות שלנו. אין תחום שבינה מלאכותית לא נוגעת בו. שאלה באמת, לאן זה יגיע? יש אנשים שמאוד מאוד מתרגשים לקראת העתיד, ויש אנשים שחוששים. אני חושב שהמדרגה הבאה באופן ברור זה המעבר לבינה מלאכותית, מהבחינה שגם העומק הטכנולוגי של מה שאנחנו מסוגלים לקבל, וגם הצורה שאנחנו הולכים לקבל את זה הולכת להיות שונה בתכלית. יכול להיות שבהחלט ניצור הרגלים חדשים. יכול להיות שזה יהיה הרגלים של איך אנחנו נוסעים, ועם מי אנחנו מדברים, ואיך אנחנו מדברים. She can smile and she can sing. מה שקורה היום, הבינה מלאכותית מאופיינת בצורה די מובהקת על ידי למידה ממוחשבת, מה שנקרא Machine Learning. יש לנו כמות נתונים אדירה שלא הייתה קיימת קודם. בין אם זה מהאינטרנט או מהמצלמות שלנו או מחיישנים של רובוטים, אז כמות הנתונים שאיתם אפשר ללמוד היא בסדרי גודל יותר גדולה. ולכן מה שאפשר לעשות היום אי אפשר היה לעשות לפני 20 שנה. המשמעות היא שהמכונה הופכת בהדרגה לשותפה הטבעית שלנו בקבלת החלטות, ובמקרים מסוימים כבר אפשר לומר שמדובר בהחלטות טובות יותר משלנו בני האדם, החלטות מצילות חיים. הרופאים של מחר יקבלו הרבה מאוד כלים שיתמכו בהחלטות ויאפשרו להם לאתר תחלואה עתידית ולהתערב בשלבים מוקדמים. מערכת היחסים בין המחשבים לעולם הרפואה הולכת ומתהדקת. הסיבה היא שהמחשב היום נגיש למאגרי מידע ולמחקרים רפואיים שמתעדכנים בכל רגע בעולם כולו, ולכן יכול לספק לרופא הבחנה קלינית מדויקת, איכותית ומהירה. בעזרת גישות חדשות, גישות שמבוססות על הטכנולוגיה החדשה החישובית, אנחנו יודעים לזהות סימנים מאוד מוקדמים, לקחת סימן אחד מבדיקת מעבדה, וסימן אחד שמגיע מאיזשהו תסמין שהמטופל דיווח עליו, ואיזושהי מחלת רקע שמאפיינת אותו, לחבר את כולם ביחד ולזהות תמונה מאוד עדינה שמנבט אירוע עתידי שעוד לא קרה. אנחנו מדברים על שינוי קונספט, אנחנו מדברים למעשה על מניעה של תחלואה, להשאיר אנשים בריאים ליותר שנים, להשפיע על איכות החיים ועל תוחלת החיים במדינת ישראל. זו הגישה של הרפואה המודרנית שעוברת מרפואה מגיבה לרפואה יוזמת. תהליך הלמידה של המחשב לא שונה משל בני האדם, ובמיוחד כשמדובר בזיהוי עצמים. כאשר חושפים את המחשב למספר גדול של תמונות, ובמקרה של עולם הרפואה לצילומי רנטגן, CT, MRI, המחשב יאבד את המידע ויסייע לרופא להגיע להבחנה רפואית מקיפה. בדיוק כמו במקרה של לזהות חתול וכלב, אנחנו יכולים לזהות גם דלקת ריאות, אמפיזמה, שברים ובעיות רפואיות דומות. אוכלוסייה מאוד מאוד מזדקנת, כולם חיים 20 שנה יותר, 30 שנה יותר. הכמות אקס-ריי ו-CT שהאוכלוסייה הזאת צורכת היא גדולה מנסוף, ורדיולוגים אנושיים לא יוכלו לאבד את הכל. אין מספיק אוניברסיטאות, אין מספיק רופאים, אין מספיק פרופסורים ללמד את התחומים האלה, ואנחנו חייבים את העזרה של המחשבים כדי לעשות את הרופאים הרבה יותר יעילים והרבה יותר מהירים. פחות מ10 שנים, כבר שתצאים מהצילום, תקבלי, כמו שאנחנו מקבלים היום של בדיקות דם, שכתוב לך נורמלי, לא נורמלי, על איזה 30 דברים, אז כבר שתצאי מהמכונה שצילמה אותך MRI או CT, תקבלי כבר חוות דעת שהמחשב חווה. עולם הרפואה הוא רק סביבה אחת בה השימוש במערכות המבוססות על בינה מלאכותית צובר תאוצה. חברות הטכנולוגיה משקיעות משאבים אדירים בפיתוח מערכות מתקדמות מהסוג הזה, שישפיעו מהותית על כל תחומי חיינו. Hello, my name is Watson. אז ווטסון הוא בעצם מחשב הבינה המלאכותית החזק ביותר שיש לנו בעולם. הוא מסוגל בעצם להתמודד עם כמויות האינפורמציה והנתונים שאנחנו יוצרים יום-יום. רוב המידע הזה הוא טקסטואלי,
הוא תמונות ווידאו. ווטסון מסוגל להבין את התוכן הזה וגם ליצור תובנות, בעצם להביא ערך מוסף לנו, לאנשים, שהחיים שלנו יהיו יותר יעילים, יותר נוחים. Wow, the rain's turning to snow, just like you said. The road is slick. Consider slowing down and switching traction control mode to snow. It's the middle button on your center console. So, that's what that is. Got it. למשל, אם אני רוצה לצאת לאיזושהי פעילות גופנית, אני רוצה לצאת בבוקר לרוץ, אני יודע שבין 7 ל-8, האפליקציה של המזג אוויר תמליץ לי לעשות את הפעילות הזו. היום אנחנו באמת במצב שאנחנו מתחקרים כל הזמן את המזג אוויר ומנסים להבין ולהתאים את הפעילויות שלנו. אבל בגלל שווטסון מכיר את העדפות שלנו, הוא מכיר את הלוז שלנו, הוא ייקח בחשבון את כל הדברים האלה מסביב, את העדפות שלנו, את המזג אוויר ונתונים כמובן נוספים, וימליץ לנו מה צריך להיות הלוז הכי אופטימלי שלנו. אני חושב שממקום שבו האדם היה צריך להתאים את עצמו למכונה, היום אנחנו מוצאים שהמכונה יותר ויותר מתאימה את עצמה לבן אדם. Mary, don't forget bridge with the Golden Girls at 1 p.m. המכונה מבינה מה אנחנו רוצים ממנה על ידי אפילו ממשק קולי, ומשם היא פשוט עושה מה שאנחנו רוצים. זה גורם לזה שלמעשה אוכלוסיות יותר ויותר רחבות מקבלות נגישות לטכנולוגיה. הפער הטכנולוגי בין הדורות השונים גורם לעתים לאוכלוסיות בגיל השלישי להרגיש בדידות או ריחוק חברתי. בזכות הבינה המלאכותית ויכולות המכונה, הטכנולוגיה לפתע הופכת נגישה לכולם וחברותית במיוחד בעבור מי שעד כה נמנעו ממנה. כאן בעצם המערכת עצמה מסתכלת על המרחב, ובאמצעות חיישנים שלנו ואינטליגנציה מלאכותית שבנינו, היא יכולה בעצם לדעת שעכשיו זה זמן טוב להציע הצעות. לדוגמה, היא יכולה להגיד, היי, יש יום יפה, תצא להליכה, או שהיא יכולה להדליק את האורות חזק, להישען פנימה, ולהגיד, היי, אתה רואה טלוויזיה 6 שעות, יאללה, צא כבר להליכה. בניגוד לגיל השלישי, בשביל הילדים רובוטים תמיד היו אטרקציה. כיום, בזכות הבינה המלאכותית, הרובוט הוא לא רק משחק, אלא הרבה מעבר לזה. אנחנו רואים שרובוט שמתנהג כמו ילד סקרן, שואל שאלות, אומר אני אוהב ללמוד, זה לא נורא שטעיתי, אני לומד מזה, בעצם מהווה מעין מודל לחיקוי לילד, והוא מראה גם לילד שמותר. הרובוט בעצם מראה לילד, זה בסדר, הרובוט גם טועה, הוא שואל המון שאלות, אנחנו מראים לילד שזה בעצם בסדר, ומה שעשינו, מדדנו את ההתנהגות הזאת של הילד אחרי משחק עם הרובוט, וראינו שחלק מההתנהגות הסקרנות בעצם עלו. אוקיי, גוגל, פליי שלמה ארצי. Alright, playing Shlomo Artsy on Google Play Music. בזכות טכנולוגיות זיהוי קול, הבנה של שפה טבעית ויכולות למידה מתקדמות, נוצר דו-שיח שלעיתים קשה להאמין שמהעבר השני נמצאת תוכנת מחשב. התפתחות הטבעית של חיפוש היא לדבר שאנחנו קוראים לו אסיסטנט, סייען, את רוצה. שאסיסטנט זה בעצם צורה הרבה יותר אינטואיטיבית לעשות חלק מהאינטראקציות האלה. אותו אסיסטנט למעשה יכול להגיע בכל מיני צורות. צורה אחת למשל זה בטלפון פיקסל, שבו יש לי את האסיסטנט שאני יכול לדבר אליו. צורה אחרת זה דרך דבר שנקרא גוגל הום, ויש עוד מוצרים כאלה גם כן בשוק שמאפשרים לך בעצם לדבר איתם ועושים לך פעולות בבית או דברים אחרים. Also began life as a DARPA project. כשהמחשב יבין את הקונטקסט של איפה אני נמצא ומה קורה איתי, אמא רוצה לדעת מתי אתה מגיע, אבא רוצה לדעת אם הורדת את הילד כאן או הורדת את הילד שם, אנחנו בעצם בונים מין משהו כזה אוטומטי שפשוט מתקשר עם ההורים בצורה אוטומטית. מהפכת הבינה המלאכותית טומנת בחובה גם לא מעט אתגרים ושאלות ברמה המוסרית. חלק מהבעיה היא שהטכנולוגיה הנוכחית של AI, הטכנולוגיה הכי חזקה, היא הכי פחות צפויה. כי חלק מהלמידה הממוחשבת נעשה בצורה כזאת, שזה לא רק שאתה לא יודע לצפות מה יקרה, גם בדיעבד קשה לפעמים להסביר למה המכונה עשתה מה שהיא עשתה. היי. How you doing? כל כניסה של טכנולוגיה חדשה מביאה חששות ויוצרת אצלנו חשדנות כלפיה. במקרה של חידושים מבוססי בינה מלאכותית, כאשר הטכנולוגיה תהיה נגישה וידידותית ותעשה לנו את החיים קלים יותר, התלות שנפתח בה תהיה בלתי נמנעת. זה פשוט יהיה חלק מהחיים שלנו, כמו שהתרגלנו עד עכשיו לכל הטכנולוגיות, ואז אנחנו נוכל באמת לתת את האטנשן לדברים הבאים, וגם יהיה לנו, hopefully, יותר זמן לדברים אחרים שאנחנו יכולים ליהנות מהם, לראות קצת שקיעות ולחשוב קצת על לשמוע מוזיקה ולקרוא ספרים טובים. תודה שצפיתם. עכשיו זאת ההזדמנות שלכם להיות מהראשונים. אז תפעלו עכשיו. פשוט לחצו על הקישור שכאן, תירשמו ותשמרו על מקומכם כאחד המייסדים. ועוד היום. בשבילכם ולמענכם, שי זמיר, האיש
והשפם.